הלו? כן. מי מדבר? ויגרית, מי זאת? ויגרית, אתה זוכר אותי? אני אולגה. אני קוראים אותי אולגה. אני קניתי חודש שהיה. אני קניתי אצלך מתנה לבעלי. הזמנתי מחתונים עם פיל כזה, צינור ארוך, ובאה מתנה ליום הולדת שלו. אתמול היה לו יום הולדת, ופתאום נכנס מתנה לבית. אני רואה שבעלי פותח מתנה, הוא רואה שם ויברטור. מה זה? זה בעלי מתחיל לצעוק עליה, אומר, מה את חושבת, אני הומו, איפה אני דוחף זה? אני לא תדרס. תשמעי, אני לא שלחתי אף פעם... אולגה אמרת? אולגה. על השם שלך? על השם שלי, כן. שנייה, חכה, אני אבדוק ביומן. לא, אבל כשאני באתי לחנות אמרתי שאני לא קוראים לי אולגה, אמרתי שקוראים לי סווטה, כי לא רציתי שידעו שאני רוסיה. אז אמרתי שככה קוראים לי סווטה, אבל ככה קוראים לי אולגה. וסווטה זה לא שם של רוסיה? אני לא יודעת, סווטה זה שם בין הארץ, בין בנק לאומי, בין לאומי. שנייה, נבדוק ביומן. אתה לא בסדר, זה מה שאתם עושים. יומן, חוין, אני רוצה אתה מתקן את זה. יובן סווט זה לא בסדר. חכי, אולגה. אולגה, חכי שנייה. תשמעי, לפני חודש? כן. אין פה שום סווטה. אולגה. אמרת שקראו לך סווטה. לא נכון, ככה אמרתי שקוראים לי סווטה, אבל ככה קוראים לי אולגה. אז נבדוק אולגה או סווטה? אז תבדקי, בלять, לא מעניין אותי, יופ твою מать, אני רוצה, אתה מתקן את זה, מתנה, מה זה? מה בעלי צריך דוחף זה ויברטור, מה הוא דוחף? אני לא מבין דבר כזה. אתם חושבים, אתם רוצים, אתם מסתלבט, תדחוף לי, יש לו מה לדחוף לי. תדחוף לך גם בתחת. שידחוף לך, לא צריך, הוא דוחף הכל בתחת, מה שיש. לא צריך ויברטור. אז חכי שנייה, אני אבדוק ביומן. אין פה שום אולגה ושום סווטה. איך אתם מדינה, זה חרה, הכל פה חרה, אין שפה, אין עבודה, קשה. אני לא מבין איך אני מסתדר פה, זה ישראל לא בסדר. אני כאן בכלל, אני גר פה 5 שנים, אני לא יודע, לא שפה, לא עבודה, לא כלום. מה זה? זה ארץ, זה חרה של ארץ, אני לא מבין דברים כאלה. אז לכת תחזרו לרוסיה שלך. למה את מדברת איתי ככה? אתה חושב אני רוסיה, אתה יכול להסתלבט עליי? לא להסתלבט, אבל אם לא טוב לך פה אני זה לא בעיה שלך, בלять. אני רוצה אתה מתקן. אז מה את מתלוננת? אני רוצה אתה מתקן. מה לתקן? תבואי. מה תבואי, בלять, אני רוצה...